שלום לכולם, אנחנו ממשיכים לעבוד עם CX Programmer ו-CX Designer, והיום אני רוצה להראות לכם ניסוי שהוא יחסית מאוד קל ופשוט. אם אתם רק התחלתם ללמוד את שתי התוכנות, אז לפי דעתי זה הניסוי שממנו הכי כדאי להתחיל. אז ככה בעצם מה עושה הניסוי? בשורה מספר 0 אנחנו יכולים לראות שיש לנו את לחצן סטארט, שכשאנחנו לוחצים עליו בעצם מה שקורה זה נדלק לנו הגרין למפ, בעצם נורה ירוקה שמסמנת לנו שיש לנו מתח על המערכת. אחרי זה כשהנורה נדלקה בעצם יש לנו פה מגן של הנורה הזאתי, פה הוא נסגר והמנוע מתחיל להסתובב ימינה. בנוסף אני רוצה להגיד לכם, בגלל שאנחנו עובדים פה עם מנוע, אז יש לנו פה הגנת אוברלואוד, וכשהמנוע הוא התחיל להסתובב ימינה, נסגר לנו פה, בגלל הנורה הירוקה, המגן שלה, נסגר לנו פה את הטיימר שמתחיל לספור בעצם 30 שניות. מה זאת אומרת? המנוע שלנו יעבוד במשך 30 שניות. אחרי זה כשהמנוע עבד 30 שניות והטיימר סיים לספור, פה הוא סוגר לנו מגן, ובעצם הוא פה פותח לנו את המגן. ומה שקורה שהמנוע נכנס להשעיה. למה אנחנו צריכים להשעיה? כי אם אנחנו רוצים לעבור למגמת סיבוב שונה, זאת אומרת לכיוון ההפוך, אנחנו לא יכולים לעשות את זה בבת אחת, הרי המנוע צריך איכשהו לעצור. בגלל זה אנחנו נותנים לו השעיה של 10 שניות. 10 שניות נותנים לו זמן כדי שהמנוע יפסיק להסתובב. כשהטיימר 2 יפסיק לספור, מה שקורה בעצם פה הוא נסגר, פה המגן הוא עדיין סגור בגלל הנורה הירוקה, והמנוע מתחיל להסתובב לכיוון נגדי, לכיוון השמאלה. אחרי זה פה כש-10.02 נסגר לנו, ופה הטיימר הוא סיים לספור את ההשעיה שלו, פה טיימר שלישי נכנס לפעולה, ובעצם גם הוא סופר 30 שניות, המנוע מסתובב לכיוון הנגדי שמאלה למשך 30 שניות, ולאחר מכן כשהוא סיים את העבודה שלו, פה נסגר לנו עוד טיימר. טיימר הרביעי נכנס לעבודה, בעצם זאת ההשעיה שלנו. עכשיו, כשהוא סיים את ההשעיה ל10 שניות, פה הוא פותח את המעגל. למה הוא פותח את המעגל? כי בשביל לאפס את הטיימר הזה. וזה מה שקורה. בעצם, כשטיימר רביעי הוא סיים את ההשעיה שלו, הוא מאפס לנו את הטיימר הראשון. טיימר ראשון ומתחיל לספור מההתחלה, ובעצם זה קורה ככה במחזוריות. שלמשך 30 שניות מנוע מסתובב לכיוון אחד, השעיה של 10 שניות, אחרי זה מתחיל להסתובב למשך 30 שניות לכיוון הנגדי, ועוד הפעם השעיה של 10 שניות. וככה זה הולך אצלנו כל הזמן במחזוריות. עכשיו, איך זה בעצם אמור לראות ב-CX Programmer? בעצם זה נראה ככה. יש לנו פה את הלחצן סטארט, סטופ, ובעצם לחצן אוברלוד שיכול לסמן לנו תקלה מסוימת. ופה נמצאת לנו הנורה הירוקה שמסמנת לנו שהמנוע פועל. סליחה, לא המנוע, אלא שיש לנו מתח על המערכת. ובעצם זה אותו מנוע, רק מה שאתם יכולים לשים לב שזה לשני מגמות סיבוב שונות. אחרי זה מתחת יש לנו את הטיימרים. השורה הראשונה של הטיימרים בעצם היא אומרת לנו כמה זמן הטיימר הזה נשאר עוד לעבוד, והשורה שמתחת היא מסמנת לנו בעצם לכמה זמן תהיה השעיה, כמה עוד זמן נשאר עד שהמנוע יתחיל לעבוד. בואו נראה איך זה בעצם יעבוד לנו. מזכיר, לוחצים פה על ה-V, אחרי זה בודקים שפה יש לנו את ה-Connect to CX Simulator, לוחצים על Start, מחכים כמה שניות, אפשר לסגור את החלון הזה, והנה בעצם זה נפתח לנו פה הסימולטור. בואו נראה מה יקרה כשאנחנו לוחצים על Start. לחצנו על Start, נדלקה הנורה ירוקה,
וגם המנוע. והנה פה הוא התחיל לספור. גם פה אפשר לראות שגם פה הוא סופר. בואו נמתין קצת. בעצם בזמן שהוא ממשיך לספור, אני יכול להגיד לכם שאם תשימו לב, בעצם למה אנחנו צריכים את הטיים הרביעי? פה בתוכנה רואים את המסגרת הירוקה הזאת, ופה יש לנו 0. בעצם הטיימר הוא צריך להתאפס. בשביל שהוא יתאפס, בגלל זה אנחנו שמנו את הטיימר הרביעי. פה הוא פותח והטיימר הוא פשוט מתאפס. אתם תראו את זה עוד מעט כשהוא יסיים לספור. נחכה עוד כמה שניות. הנה הוא נכנס להשעיה האחרונה. ועכשיו אתם תשימו לב, פה הוא ייפתח. הנה נפתח ומסגרת הירוקה נעלמה והוא התחיל לספור מההתחלה. וככה זה כל הזמן עובד במחזוריות. בואו עכשיו נבדוק אם באמת הסטופ שלנו עובד. במקרה ואנחנו רוצים לעצור את הפעולה שלו, לוחצים על סטופ. הנה הכל הפסיק לנו לעבוד, כל המערכת. בואו נפעיל עוד הפעם. ונגיד יש לנו גם קצר בסלילי המנוע. בואו נבדוק אם האוברלוד שלנו עובד. כן, האוברלוד שלנו עובד. בנוסף, אם אתם רוצים, אפשר בואו נעשה עוד משהו. בואו קצת נשנה את השרטוט. בואו נגיד אם אנחנו רוצים שכשיש לנו תקלת אוברלוד, תהיה לנו גם נורה שתסמן לנו שיש לנו תקלת אוברלוד. בואו נעשה את זה נגיד 0.02 אוברלוד. פה בסוף נוסיף גם 10.03. נרשום red lamp ונוסיף לה גם החזקה עצמית. אוקיי, עכשיו בואו בפרוגרמר נוסיף את הנורה האדומה שלנו. אנחנו מוסיפים אותה פה. פה אנחנו משנים את ההגדרה שלה. בעצם 10.03. נשנה לה גם את הצורה. נכנסים לפה ונגיד נשנה לכזאתי. הנה לנורה כזאתי. בואו ננסה להפעיל. עוד פעם, בודקים שזה נמצא באמת על Connect to CX סימולטור, כי אחרת התוכנה שלנו פשוט לא תעבוד. נחכה כמה שניות. הנה זה נפתח לנו. עכשיו, לחצנו על סטארט. המנוע שלנו נכנס לפעולה. בואו נבדוק את האוברלוד. הנה, ונדלק לנו הנורה האדומה. בעצם זה כל הניסוי. לפי דעתי זה ניסוי מאוד קל ופשוט, במיוחד לכל מי שרק מתחיל.